פרופסור עדי וולפסון, שלום לך אדוני. שלום רב. אתה מומחה לקיימות ואני רוצה לשאול אותך למה אתה לא אוהב את בלק פריידיי? זה לא שאני לא אוהב את בלק פריידיי, אני בכלל לא אוהב את כל החודש הזה של הקניות, מפני שאנחנו קונים את עצמנו לבלי דעת, עד דלא ידע, ואת האמת, לא ממש צריכים את כל מה שאנחנו קונים. אתה אומר אבל מעבר לזה שאנחנו לא צריכים אולי קצת מבזבזים יותר מדי, זה פוגע בסביבה. נכון. קודם כל, מפני שהכל מאוד זול, ויש לנו מגוון מאוד גדול, ואנחנו נכנסים לאתר אינטרנט, וגם אם רצינו לקנות משהו אחד, קופץ לנו עוד משהו אחר. אז בעצם אנחנו קונים דברים שלא תכננו אפילו לקנות. עכשיו, מעבר לזה שאנחנו מבזבזים על זה הרבה כסף בסוף, למרות שהכל מאוד זול, מבחינה סביבתית, אנחנו בעצם נקנה הרבה דברים שאחר כך פשוט נזרוק אותם או לא נשתמש בהם, ויש לזה אפילו שם לתופעה הזו, זה נקרא אפקט הריבאונד. ככל שמשהו זול יותר, למשל אם החשמל היה זול יותר, אז פחות היינו דואגים אם המזגן כבוי או לא כבוי, מפני שזה זול, לא נורא. אותו דבר כאן, אנחנו קונים וקונים וקונים, וכל הדברים האלה בדרך כלל לא ממש מוצאים שימוש. אבל מעבר לזה, יש פה גם את האלמנט שהכל בעצם נשלח מעבר לים. וכל השילוח הזה, יש לו הרבה השפעות סביבתיות. זה לא כלכלה מקומית, זה לא משהו שנקנה אצלנו. ועוד לכל זה נוסף כל העניין של האריזת יתר. תחשבו רגע שבשביל איזשהו פריט מאוד מאוד קטן, אנחנו מקבלים פשוט אריזה ועוד אריזה ועוד עטיפה ועוד משלוח, ואת כל זה אנחנו זורקים ישר לפח. כן, טוב, זה קצת מחניק ככה כשאתה מתאר את זה כל כך מקרוב, ובכל זאת בני בוכניק שנמצא כאן לצידנו, שלום. אני פורש אתם. כן, אתה פה כל הזמן, כזה עוד, כזה אני רוצה, אתה מנהל את האתר הזה, ו... כמותית, על מה אנחנו מדברים? כמותית אנחנו מדברים בתקופה הזאת של חודש נובמבר, אנחנו מדברים על מספרים שהם פי 2 ופי 3 מתקופה רגילה. אם משווים את זה מול שנה קודמת, אז העליות מדוברות ביותר רגועות או יותר נמוכות. מדברים על סדר גודל של עלייה של 10-15% מול חודש מקביל שנה שעברה. וכשאתה שומע את פרופסור וולפסון, טענות שהן קצת די משכנעות את הצרכן, זה לא מרגיש לך קצת, אתה לא זז באי נעימות על הכיסא? לא, יש שיר של חווה אלברשטיין, לונדון, אוקיי? היוש נעשה יותר נוח, ולצערי אנחנו נמצאים בסיטואציה של יוקר מחיה מאוד מאוד גדול, והאופציה הזאת של יבוא אישי והזמנה מקניות בחול. אבל זה לא שאנחנו קונים רק מה שאנחנו צריכים, איזה שואב אבק שאנחנו חסכנו לו כמה חודשים. תראי. קונים מלא גאדג'טים. בקבוצה שלי אנחנו עוסקים בהרבה גם בעניין של צרכנות נבונה, וחלק מהעניין זה להגיע לחודש הזה, לא שאתה כמו מטייל בקניון עם הילדים אחר הצהריים, אתה עושה הכנה, אתה בא עם מה שאתה צריך, מה שאתה עושה. מכין את הסל מראש כדי שתקנה מה שאתה זקוק לו. אבל רגע, פרופסור וולפסון, אתה שומע פה את בני בוכניק שאומר, חבר'ה, אין ברירה, הכל מאוד מאוד יקר, אז אנחנו מייבאים מחול, כי יותר זול. אין ברירה אחרת, חייבים להתקיים. כן, אני מבין, תראה, אני שותף, אני לא נגד לקנות באופן גורף, ולא נגד לקנות בזול ברשת. אני רק רוצה שנבין שני דברים מאוד מאוד חשובים. קודם כל, אנחנו מתלוננים הרבה על זיהום האוויר, ועל התעשייה, ועל הממשלה ואחרת, אבל אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו. אנחנו אלה שקונים. כאשר מפעל מייצר משהו, לא משנה אם זה בסין או בישראל, והזיהום הוא גלובלי, וההתחממות הגלובלית, ועוד הרבה תופעות, אז כל הדברים האלה קשורים לזה שאנחנו בסוף לוחצים על הכפתור ומזמינים משהו עכשיו מסין. בנוסף לזה, גם התקשורת, אני חייב לציין, יש איזשהו, בשנים האחרונות, איזשהו חלק שהיא כמעט מעודדת אותנו לקנות. כל הזמן מדווחים על הבלק פריידיי ועל סייבר מנדיי, ואומרים לנו תקנו ותקנו, ואפילו מספרים לנו באיזה אתר הכי זול, ואיך אפשר לקנות בלי שניפול ברשת, ואף אחד לא ממש מציין את המשמעויות של הלקנות. לא רק משמעויות סביבתיות, אף אחד לא חושב בכלל שאנחנו קונים על הילד בסין שאורז עכשיו את האריזות האלו ומה תנאי העבודה שלו, שלא נדבר על היצור של מוצרים. יש לזה פרספקטיבה קצת יותר רחבה, ואני חושב שאנחנו כצרכנים חייבים לקבל גם את הפרספקטיבה הזו. תגיד, בני, אתה, באתר שלך מעודד את הרכישות האלה? אתה אומר, חבר'ה, תתפרו עכשיו בנובמבר? לא. נובמבר הוא זול יותר. אין מה לעשות. במיוחד בעולמות האופנה והטכנולוגיה הבידורית, זו תקופה שהיא הרבה יותר זולה מאשר שאר התקופות.
צריך לזכור, עוד הפעם אני אומר, הקטע של עידוד קנייה או תרבות הצריכה איננה קשורה בהכרח רק לאינטרנט, איננה קשורה רק לקניות ברשת. קנייה ברשת זה עוד ערוץ קנייה נוסף שיש לך. זה כמו שאתה הולך, אני מסכים עם חלק מהדברים, זאת אומרת, צריך לרכוש נכון, צריך לעשות את זה בתבונה ולחשוב באמת לרכוש את הדברים שאתה צריך. יש את הפיתויים ויש את ההנחות שאתה רואה תוך כדי מבצע ותוך כדי תנועה שאתה גולש באינטרנט, אבל זה לא שונה וזה שאתה מסתובב בחנות או בסופר וקונה בסקיות, בסקיות וליד הקופה יש לך את המסטיקים ויש לך את הדברים האלה. שוב פעם, צרכנות נכונה זה לבוא מוכן למבצע, לא להגיע ככה וזהו. יפה, בני בוכניק, שיהיה מה שנקרא נובמבר שמח. נובמבר שמח, מוצלח וזול. ופרופסור וולפסון, אתם תפקידכם למצוא פתרונות לכל ההשפעה הזאת שמצטברת, כדי שנוכל להמשיך לקנות כמו משוגעים. תודה רבה לך, פרופסור וולפסון. תודה רבה.